נפגשים שניים, אומרים בוא נהיה יחד, עושים ילדים, בונים בית, קוראים לזה משפחה. והכל מלא תקווה באוויר, וחלום והבטחה. אחרי שנה-שנתיים קמים בבוקר אומרים, מה לי ולך? ומה אנחנו עושים פה חוץ מסנדוויצ'ים לילדים, עוד סרט, עוד ארוחה, ולך תעשה שיעורים ותפסיק לריב עם אחותך? הם חיים שנים על שנים, מתגעגעים לטעם של משהו חדש, או להתאהבות של פעם, שנעלמה תחת ערימה של כביסה וריבים ומלחמות אדירות, השמורות במיוחד לאוהבים. כי ניתה כבר הקשר, מה לי ולך, ואיך מפה לשם נתקענו בבית אחד, משפחה. נפגשים כמה יהודים, אומרים אין ברירה, נהיה יחד, מייבשים כמה ביצות, בונים בית, קוראים לזה משפחה. והכל מלא תקווה באוויר וחלום והבטחה. יום למחרת קמים בבוקר, אומרים מה לי ולך? ומה אנחנו עושים פה חוץ מלהשוויץ במי הכי יוצא דופן, הכי מסכן, הכי מיוחד, ומי חשב לערבב ערימה של זרים בתוך מסטינג אחד? הנה אנחנו, מסמרים ונוצות, ועכשיו? מה עכשיו? לך חבר דבר והיפוכו, לך תבנה בית, תעשה משפחה, לך תאהב, וכל הזמן יושב בלב מין געגוע לא ברור, לא על התמימות של פעם, למשהו עמוק יותר, לחיבור שנרמס תחת ערימה איומה של ריבים ומלחמות אדירות השמורות במיוחד לאוהבים. אז יש לנו בית, וכל אחד סגור בחדר משלו, מה לי ולא ולך ולך. ומתי תנשב כבר הרוח ותביא את הניחוחות הארוחה, נשב יחד ונאכל ונריב ונשלים ונספר את הבדיחה הזאת על מרוקאי, פולני, עשיר ואני, שמאלני וימני, כל מי שלא חושב כמוני ואני, שפעם פעם לא סבלו אחד את השני. וקמטים של 70 או 2000 שנים יחרטו על פנים משמחה כשכולם יצחקו ויגידו, תעביר את המלח. משפחה.